הנושא שנלמד אותו היום זה ההכנות לכניסה לארץ ישראל בפרשה שלנו, אבל גם כיצד העסק הזה נוגע למציאות שלנו היום. יש כלל גדול בתורה, כל מה שכתוב בפרשה הוא רלוונטי, היינו הוא שייך. לא רק לדור ההוא, אלא שייך לכל הדורות, כולל הדור שלנו. מה אנחנו בדור שלנו יכולים ללמוד מזה? ולפני זה, ברשותכם, אני רוצה להקדיש את השיעור הזה לפי לעילוי נשמת ברוך מבורך בן מיסה, זיכרונו לברכה. אשתו אמרה לי, ביקשה ממני, להגיד שהשיעור הזה לזכותו, אבל אני אגיד לכם כמה מילים, מי זה היה ברוך הזה, ולמה באמת הוא משהו מיוחד. ברוך היה נהג אגד. נהג אגד בדימונה. ושם בדימונה היה... היה... מישהו היה בקו אילת או משהו כזה. ו... הוא חזר בתשובה, אבל הוא היה נהג אגד מצד אחד, מצד שני, הוא החזיר את הנושאים בתשובה. זה היה... זה היה לפני הרבה שנים, אולי 30 שנה או 40, משהו כזה. והנושא הזה, קרב את האנשים למסורת, ליהדות, בער בקרבו. אחרי זה הוא עבר לגור באשדוד, וגם באשדוד הוא עשה אותו דבר. פתחנו סניף, גם בדימונה, סניף מכון מאיר, וגם באשדוד, הכל בזכותו. הוא התחתן, נולדו ילדים ברוך השם. ונפטר, ואישו צלפנה אליי את שישור, אמרה לי, דוב, יש לי בקשה אליך. תקדיש איזשהו שיעור, אילו נשמתו שחל, מתי? יום. וזה לנשמתו של ברוך ארביב, זה היה שם המשפחה. יהודי מאוד יקר, שהנושא הזה של יהדות, ממש בער בקרבו. פעיל ויוצא והביא גם לדימונה, גם לאשדוד, הביא שיעורי תורה, ובאמת, יהי זכרו ברוך. הנושא, כאמור, זה הכנות לכניסה לארץ ישראל. קודם כל, הדבר הראשון, זה העניין של פרה אדומה. מה זה העניין של פרה אדומה? לטהר את טמאי המתים, לטהר אותם, שיוכלו להיכנס לבית המקדש, לעבוד בבית המקדש. זה הרעיון העיקרי של פרה אדומה, אפר פרה אדומה. וברשותכם, מה העניין הזה שטומאת מת? על הגלות אנחנו רואים ארץ, ארץ טומאה, ארץ טמאה. טמאת, עניין שטומאת מת. מה זה טומאת מת? נכנסים לארץ ישראל, מה צריך לפני זה? טהרה. טהר אותנו מטומאת מת. טומאת מת זה טומאה מיוחדת במינה. יש טומאות שאתה יכול להרגיש אותן. טומאת נידה, מרגיש. צרעת, אתה מרגיש. טומאת מת, אתה לא מרגיש. יש כאן כהן במקרה? או, שלושה. ארבעה כהנים. הם, אסור להם, לכהנים, כולי אני, נלכת אל המתים, להתקרב למתים.
אבל מה, זה לא דבר שאתה יכול להצביע עליו. רבי יוסף, אתה הרגשת פעם את התאומה הזאת של המת? לא זכית. אולי היה מת מצווה. מת מצווה זה משהו מיוחד. עדיין יש תאומת, בחז"ל אומרים שהתאומת מת זה אבי אבות התאומה, למרות שאתה לא מרגיש אותה. בכל זאת, היא אבי אבות התאומה. מה העניינה של תאומת מת? לפני זה, נוכל לומר, אתמול, הייתי ב... איך זה נקרא? הייתי בכותל, נכד שלי היה קיבל, זה נקרא, השבעה. איך? כן, גם איך שלך היה שם? איזה תמונות? אתם שרים שם. כבר היה תמונות ש... איזה ריגוש. טוב, הנכד צריך לבוא. לחזק את... להרגיש שיש מחרב גב של משפחה. אבל אני חשב שבליבי, ישבתי שם עם כל הציבור הענק שהיה שם. חבר'ה אלה הולכים למלחמה. לא תיאוריה, אני מדבר, אלה עוד חודש, חודשיים, הם יהיו בעזה. אולי בביירות, אני יודע. אי אפשר כאן לדעת. וכל יום אנחנו שומעים שנהרגים חיילים, לא עלינו, שהשם ינקום דמם. והם שמחים, החיילים. כל כך שמחים, וואי וואי. אתם הולכים לסכנת חיים. איך אתם בשמחה? אלה אנשים, מה אני אגיד לכם? מקנה בהם. בדרך כלל כשאדם הולך למקומות מסוכנים, הוא חרד, הוא עצוב, הוא משהו. הם לא שקרים, רוקדים. וגם אתמול או שלשום, אני כבר זוכר, בא אבא של אחד התלמידים שלנו, שנהרג בג'נין. נתן לי ספר שכתבו לכבודו, שבעצם זה לא ספר, זה יומן. יומן שהבחור הזה כתב, הוא היה בסיירת או משהו כזה, ונהרג שם בג'נין. קוראים לילד דוד יהודה יצחק מבית אל, מבית אל, אבא שלו, גם למד במכון מאיר. נתן לי ספר שהכותרת שלו פשוט להיות טוב. זהו, זה שם הספר. רוב הספר, כל כולו, זה יומן. הבחור הזה היה, למד כאן, תקופה די ארוכה, והיה כותב, כל יום היה כותב משהו. לעצמו, בפנקס, היה לו פנקס, הוא היה כותב, כן? ונתן לי למוד, הרשים אותי, אתה רואה בחור פשוט, איזה עצמות, איזה... והוא הולך לג'נין. אז הוא אומר, אני אקרא רק דבר אחד, אני רוצה, לחשוב זה טוב, לחשוב זה חשוב. הוא כותב ביומן, הערות. תוך כדי המלחמות הוא היה כותב. אני לא צריך חופש. אני בחופש כל הזמן. אני בן חורין, ועושה מה שאני רוצה. כותב בפנקס שלה. אין לך מה להיות במשבר. זה לא מועיל. יש לך מה לעשות? תעשה, אל תתבכיין.
לחבר'ה האלה, זה החיילים שלנו. אמנם זה יומן שלו, לא כל אחד יכול לבטא את הקשתה. נחזור, גם יהיה לילוי נשמתו של דוד יהודה יצחק, זכרונו לברכה. נהרג בג'נין, השם יקום דמו. קודם כל העניין תומת מת. באים לארץ ישראל, זה להתאר. מה העניין של תומת מת? ברשותכם, הייתי רוצה לקרוא את מה שכותב הרב צבי יהודה על תומת מת. אם זה מעניין אתכם. את מי זה מעניין? אבל אתה לא כהן. כותב הרב צבי יהודה, אומר, וכתבו את זה, תומת מת היא שיא התומה. בעולם ובחיים, באדם ובישראל. זה השיא של התומה, זה תומת מת. אבי אבות התומה, כמו שחז"ל אומרים, היא תומת הגוף של האדם. להבין מה זה תומת מת, מסביר את הדבר הזה באופן פשוט. לאדם יש נשמת חיים, כל אדם. ויפח באפיו נשמת חיים בכל אחד מאיתנו. יש התקשרות חיונית בין הבשר, הגידים והעצמות, ובין צלם אלוקים שבאדם. מצד אחד נשמת חיים, ויצר השם אלוקים את האדם אפר מן האדמה. ויפח באפיו נשמת חיים, ויהיה אדם לנפש חיים. יש קשר בין זה לזה, בין הנשמה ובין הגוף. זה מצב עצום ואדיר, נחמד ונשגב. לכן מובן מאליו שכאשר התוכן הפנימי האלוקי העליון פורח, אדם נפטר מן העולם, הנשמה פורחת. נשארים בשר וגל עצמות ללא רוח ולא לנשמת חיים אלוקית, זה שיא התומה שיש גוף בלי נשמה. גוף בלי נשמה זה שיא התומה. זהו שיא התומה. לכן סילוק החיוניות האלוקית הוא אבי אבות התומה. המושג מוות, סליחה שאני עוסק בנושא הזה, יש מוות כמו שהרב כאן מתייחס אליו, שפשוט אדם נפטר מן העולם. הנשמה מסתלקת מהגוף. וזה כואב. כל פטירה של כל אדם זה ניתוח. ניתוח, קוראים הנשמה מהגוף, אבל הקרובי משפחה, הוא מסתלק מאיתנו, זה כואב לנו, זה מטריד אותנו. צער אותנו. אבל, אני אומר את זה, אני אומר, אמרתי את זה בשעתו לילדים שלי. גם בפטירה של הבן, אריאל זכרונו לברכה, וגם בפטירה של אשתי זכרונה לברכה. הם קיבלו את זה מאוד מאוד קשה, הילדים. והם אמרו לי, בשבעה, אבא, תגיד לנו מה, בחו, בחו, כמו ילדים קטנים, הם היו ילדים, בחו, כמו ילדים קטנים. והיה להם קשה מאוד, הפרידה הזאת מהאח, וגם מהאימא. אמנם הפרידה מהאימא הייתה שונה קצת, למה האימא הייתה כבר מבוגרת. יש הבדל בין אדם צעיר לאדם מבוגר, מבחינת הצער והכאב. אמרתי לילדים שלי, תראו, אריאל, זיכרונו לברכה, לא הלך לאיבוד. לא הלך לאיבוד. הנשמה שלו בשמיים. הסברתי להם את זה בדרך של משל. אמרתי להם, תראו, בצבא, כשאדם, מי היה כאן בצבא, חוץ מ...
בצבא יש מה שנקרא בקום. אתה בא לבקום, נתנים לך ציוד. מדהים, זה, כל מיני דברים. בסדר. אתה גמרת את השירות, מה אתה עושה? מזדקן, נכון? מחזיר את הציוד. אבל זה המשל. לפי חז"ל, אני הסברתי על זה באופן פשוט. יש אוצר של נשמות בשמיים. מה זה אוצר? אפסנאות. מחסן. יש בשמיים מחסן של נשמות. ככה חז"ל אומרים. וכל אחד מבני האדם מנפיקים לו נשמה. ולאריאל הנפיקו נשמה. אבל מגיע הזמן שמה? צריך להחזיר ציון. הוא עלה לשמיים. הוא לא הלך לאיבוד. היה להם קשה קצת לקבל, אבל זאת היא העובדה, זה נכון. רואים את זה גם בתהליך האבלות. בהתחלה באבלות קשה מאוד. אבל אחרי שנה, שנתיים, עכשיו היה 20 שנה שהוא נפטר, אז כבר עשו, הילולה. וקיבלו את זה. אותו דבר עם אשתי, זכרונה לברכה, היה כנוס משפחתי, כולם אמרו, אמא רואה אותנו כאן, בשמיים. והם התכוונו לזה, שהיא לא הלכה לאיבוד. מה אתם חושבים, היא שמחה או לא? היא שמחה. למה היא רואה איזה שבט היא השאירה כאן, בלי עין הרע. אז באמת, המוות הוא אבי אבות הטומאה. למה? כי אתה רואה בן אדם עם נשמה טובה. ושזה בגוף, חיים. שזה לא בגוף, איפה הנשמה? להתנחם בדבר הזה, אנחנו אומרים, תהי נפשו צרורה בצרור החיים, כמו שנאמר, אביגיל אמרה לדוד המלך. וזה כתוב על כל מצבה כמעט, בראשי תיבות. לא, זה לא הולך לאיבוד. הנה חיים. אמא נפטרה, מי זה היה? אבא או אמא כבר? אמא. מה כתוב על המצבה? בלי שאני אמרתי לה. נשמה לא הולכת לאיבוד. היא חוזרת לאוצר הנשמות. ככה חז"ל אומרים, זה לאוצר הנשמות. עם כל מה שהיא עשתה בכל החיים. באים לארץ ישראל כאומה, כאומה. צריך לטהר אותה. אז זה, לכן אנחנו לומדים עכשיו את פרה אדומה, שפרוצדורה, איך לטהר את עם ישראל, שיוכל להיכנס לבית המקדש. ויש עוד שתי הכנות, יש הרבה הכנות, אבל אני אתייחס עוד שתי הכנות. בפרשה שלנו נפטרים שני המנהיגים, מרים בהתחלה, ואחר כך אהרון הכהן. מנהיגות זה לא סתם. יש פונקציה, יש תפקיד לכל מנהיג. כל מנהיג יש לו תפקיד. מה התפקיד של מרים? תגיד שמרים היה מים, ספק מים לעם ישראל, בעירה של מרים. זה היה דבר ניסי, דבר פילי כזה, שכל מקום שעם ישראל היה הולך במדבר, הייתה תעלה, רודפת אחרי כל אחד ואחד, והיו משקים את עם ישראל מים. נפטר דרך גם מרים, המילה מרים, אתה מוציא את הרש, מה יש שם? מים. מרים ממים, אחראית למים. נו, מרים נפטרה, מה צריך? מים! אין מים! מה עושים? עכשיו תהיה פרקטי. מאוד פרקטי.
אין מים, פונים למי? למשה רבינו, הוא המנהיג. הוא אחראי לכל הפקת המים. וכאן היה טרגדיה למשה רבינו. ומה, תכף נראה מה אנחנו יכולים ללמוד מהדבר הזה, מהטרגדיה של משה רבינו. משה רבינו אומרים, הם צודקים, אין מים. פונה לקדוש ברוך הוא אומר, תביא מים, אומר הקדוש ברוך הוא, דבר אל הסלע, ויצאו מים. הוא לוקח משהו בתוך את המתה גם. שיקה בשעתו, כשיצאו ממצרים, הוא יקה בסלע ויצאו מים. ומים, מים, מים, נו, מים, מים, מים. הוא יעשה. אז הוא אומר מילה אחת, שתי מילים. שימון האמורים. מה? דיברת על לשון הרע על מי? על עם ישראל. למה הוא דיבר? כי הוא כעס. לא יודע, מישהו כאן כעס פעם אחת? חוץ ממני? לא, תגדים, אף לא ראיתי אותך כועס כאן. זה בית המרגוע כאן. כעס, אתה יודע, הוא לא אמר את זה, הוא אמר את זה מתוך כעס, שימון האמורים, אבל איזה עונש הוא קיבל, 40 שנה הוא הולך להגיע ליעד, לארץ ישראל, ולפני, כל זה היה לפני הכניסה לארץ ישראל, הוא בא ליעד, מה אומרים לו? חביבי, אין כניסה. הכעס זה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לבן אדם. הכי גרוע, תלו מאיפה אני יודע? אני יודע. אני יודע. כאילו עובד עבודה זו. רמב"ן, באיגרת המפורסמת שלו, לבן של צוואה. בדרך כלל האדם בצוואה מוריש את הנכסים שלו, את הזהו, אבל הרמב"ן, הוא, אני רוצה להוריש לכם דבר שהוא הכי חשוב בחיים. לא לקרוס. כל דבריך, לכל אדם, בכל זמן, יהיו בנחת. וזה תנצל ממה? כעס. הוא קורא לזה גיהנום. זה גיהנום. גיהנום זה לא שם. אדם מכניס את עצמו לגיהנום מתי? שהוא כועס. זה בסדר? מי אמר לו? טוב, אתה אף פעם לא כועס, איך אתה יודע? זה מה שאומר, הלקח מהטרגדיה של משה רבינו. מה הלקח? לא לכעוס. מה הוא עשה את זה לפני הרש"י אומר, שהרי היו בעיות במדבר, אבל כאן הוא אמר את זה לפני כולם. יש הבדל אם אתה כועס, כעס הלב כמו שאומרים, ואו שאתה כועס ואתה מבטא את זה לפני אנשים אחרים. זה חילול השם. ואיפה רוב הכעסים? אני אגיד לך איפה? איך אתה יודע? ברשותכם, אני אגיד בזכות אשתי זכרונה לברכה. כמעט כל זוג, מדי פעם, כועסים אחד על השני. לא. צדקת, צדקת. כן, אבל היו סיבות לכל אחד. היום הייתה אצלי אישה אחת, שהיא כעסנית. וכל הזמן היא אומרת, אני כבר לא יכולה, אני כועסת על הילדות שלי, צועקת עליהן וכל הדברים האלה. מה אני אעשה?
אז היא אומרת לי, תראה, אתה יודע למה אני כועסת? כי האמא שלי כעסה עליי כל הזמן. מסכנה. היא למדה מהאמא שלה. היא למדה דברים טובים, למדה דברים רעים. אמרתי, אל תכעסי, קשה לי. טוב, תתאמני. 3 ימים לא לכעוס. אישי זיכרונה לברכה. היינו לפעמים, היה חילוקי דעות כאלה ואחרים. בבוקר הייתי אומר לה, נבה, אני מבקש מצליחה, מכילה, מה שהיה אתמול. והיה לה תכונה נפלאה, היא אומרת זכותה. היא הייתה מוכלת. או, אתה אומרת לי, אשתי הייתה אישה חזקה. ואתה אומרת לה, יאללה, דוב, תעזוב, אני כבר, אתמול בלילה בקריאת שמע על המיטה, מחלתי לך. מי אשתי לא? אשתי לא הייתה עושה השגה. לא, זה היה תכונה נפלאה. והיינו פותחים דף חדש. בסדר גמור. בסדר גמור. ממשה רבנו לומדים לא לכעוס. לא לכעוס. אני מבקש מכל התלמידים להפסיק לכעוס. שאלו אותי אם זה אפשרי. אפשרי? אפשרי. זה דבר אחד. דבר שני, זה מותו של אהרון, אהרון הכהן. מה התפקיד של אהרון הכהן היה במדבר? ענני הכבוד. כל זמן שהוא היה, היו ענני כבוד מגינים על עם ישראל. גם מפני החמה, אבל גם מפני אויבים. זה היה ענני הכבוד. יש בעץ עם עין, כמו משה רבנו מבקש מהמרגלים, שיש שם צדיק אחד, שהוא מגן על הדור כולו. תבררו. מבקש מהמרגלים. כמדומני, איוב היה שם. שהוא מגן על דורו. שאלו אותי איך הוא עושה את זה. שאלו אותי, נו. כיפת ברזל לכל הדור. הכהן הגדול. מחפר על מי? על כל עם ישראל. יום כיפור, היה מחפר על כולם. מנהיג אחד, הוא מנהיג. גזרת האחריות שלו להגן על עם ישראל. איך שלום בית? מברך את עמו ישראל במה? באהבה וחותם בשלום. ועשם לך שלום. כל זמן שאהרון הכהן היה, הייתה אווירה של אחדות, של שלום. פה ושם היו קצת מריבות. אבל נפטרו הבעיות האלה עם אהרון הכהן. וכמו שנאמר בפרשה, כשהוא נפטר, כל עם ישראל בא, נשים וגברים וכל זה, למה? כי הוא היה משים שלום בין איש לאשתו, בין אדם לחברו, כמו שאליהו אומר, כן, רודף שלום, כן, אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריאות מקרבן לתורה. זה היה אהרון הכהן. אהרון הכהן הגן על עם ישראל, באישיות שלו, בהקרנה שלו, בכל הדברים האלה. והנה הוא מת. ומה הוא מת? אין מי שיגן, ענני הכבוד לא נמצאים. סליחה שאני עובר לאקטואליה. היום יש כל מיני ניסיונות לסכסך בתוך עם ישראל. לא עלינו. זה טוב? זה טוב? אז אומרים שבגלל המריבות האלה, האויב שלנו הרים את ראשו ועשה מה שעשה בשמחת תורה. יש כאלה אומרים, לא יודע. בכל זאת, אהרון הכהן, כשהוא היה רוגע בעם ישראל, כשהוא נפטר, מי יגן עלינו? אז מי יגן עלינו היום? מפני כל המחלוקות וכל הדברים האלה.
שואל אתכם, מי הכהן כאן? הנה, מה התפקיד של הכהנים? לברך את עמו ישראל באהבה, ועשם לך שלום. אני בירכתי כל הזכר. היה? נו. אבל ידוע, משה רבנו זה מידת הדין. אני אשאל את משה רבנו, אם הוא הצליח להחזיר את ענני הכבוד. נדבר על עובדה שחז"ל אומרים כאן, עם פטירתו של משה רבנו. מיד אחרי זה באה מלחמת מלך ערד. ומה אומר שם מלך ערד? על מלך ערד, ראה שענני הכבוד הסתלקו, ועד מצא ראה, נכון, להתנפל עלינו, מלך ערד. למה? אין שלום בעם ישראל, אז זה המקום להתנפל על עם ישראל, חס ושלום. המלחמה הזאת של מלך ערד, הייתה, היא ממש דוגמה של המלחמה של היום. זה מאוד... תכף נראה מה הן מקבילות למלחמה אז ובמלחמה של היום. מלך ערד, כמו שרש"י מביא שם במקום, הוא היה בעצם כנעני. אבל באמת הוא היה עמלקי. הוא דיבר כנענית, אבל היה עמלקי. זה היה מלך ערד. מה הייתה המלחמה? נלחמו מעם ישראל, ונפלה שפחה אחת בשבי, ואיש שממנו שבי, שפחה אחת בשבי. מה הייתה התגובה של עם ישראל לשבי של אחד? מה הייתה התגובה? איזה מלחמה? חורמה. מה זה חורמה? להרוג את כולם. עד הסוף. איפה הפרופורציה? נפלה בסך הכל שפחה אחת בשבי, אז זה צריך לקחת את כל, להרוג את כולם, לא להשאיר אף אחד. מה? שפשפתי. זה היה נשיא ארצות הברית. למה? למה באמת המלחמה הייתה מלחמת חורמה? עם ישראל הבין שנפילה בשבי של השפחה הזאת, זה לא העניין של כמות. זה עניין של לפגוע בכבודם של ישראל. שעמלק, זה היה הרי מלך ערד, היה עמלק בסופו של דבר. יש שני סוגי מלחמות. יש מלחמה שהטריטוריה. זה מלך כנען לכאורה. הרי באנו לכבוש את כנען. אז הוא רוצה, אנחנו רוצים לכבוש אותם, אז הוא יוצא למלחמה נגדנו. בסדר גמור. לגיטימי. אבל המלאק לא רוצה, לא עניין של טריטוריה. המלאק רוצה להשמיד אותנו. כמו מי? כמו אמן הרשע. האמן הרשע איפה הוא היה? באיראן. מה לך ולנו? רגע, סליחה. מה לאיראן ולנו היום? שהם עושים השתדלות כזאת גדולה לייצר פצצות אטום, להשמיד אותנו, ואומרים את זה בריש גלי, שהם מייצרים את הפצצות האלה בשביל להשמיד אותנו. למה? כי זה רוח של עמלק. זה לא בגלל ארץ ישראל לטריטוריה. אבל הטענה של הערבים מה היא? כובשים אתם. בפה, כובשים. אבל הרצון האמיתי מה היה? גם במלחמה הזאת, במלחמת... כן, שבאבא. לא, תגידו,
שמחת תורה. המטרה הייתה לא לכבוש, להשפיל אותנו, לדכא אותנו, ולהרוג בנו, ולא משנה אם זה כאלה או כאלה, כולם, להרוג את כולם. כמו היטלר, אם מחשימו את זה. היטלר זה לא מטרת המלחמה שלו, לא הייתה על ארץ ישראל. הייתה בשביל להשמיד אותנו. וכל האנטישמים שמרימים ראש היום בכל מקום בעולם, זה מלחמת ערד. מה התגובה שלנו צריכה להיות? מה אתם שותקים? לא, הם פוחדים מהיועצת. מה אתה פוחד מהיועצת? התרחיש הזה, שהם רוצים להשמיד אותנו, מדבר על איראן, אבל לא רק על איראן. התרחיש הזה הוא אפשרי. חס ושלום. שאלו אותי, מה צריך לה, מישהו רוצה להיות עכשיו בתפקיד ראש הממשלה במקרה? ירים את היד, חוץ ממני. אף אחד לא רוצה לקראת אחריות על עם ישראל. זה אומר, אתגר לפניך. אה? אה? אבל זה תרחיש? לא התיאוריה. זה כמו לפני השואה. אף אחד לא האמין שהתרחיש הזה של השמדת עם ישראל יתחולל. כמו שאבא שלי, זיכרונו לברכה, אמר לי פעם, שאלתי אותו, אתם הרגשתם את השואה באוויר? הוא בא כאן לפני השואה. ומי שרצה, הרגיש. מי שלא רצה, לא הרגיש. מה? לא, עצם עיניים, עצם אוזניים, לא רוצה לשמוע. יש מענה לרצון הזה להשמיע את עם ישראל. היום. אבל אני לא אגלה את זה. אתם יודעים למה? זה מוקלט, אתם יודעים למה? זה סוד צבאי. ואני בצבא לימדו אותי שאסור לגלות סוד צבאי. אני אומר את זה לא בצחוק. אה? הכל באינטרנט, אתה אומר. אתה יכול לגלות? אתה יכול? מה המענה שלנו היום? כן או לא? אה? נכון. זה לא מספיק. זה לא מספיק. אבל יש לנו מענה. אסור לנו לגלות את זה, ובעזרת השם, נהפוך כל אלה שרוצים להשמיד אותנו, בורא עולם, ישמיד אותם. כמו שנאמר, מחו תמחה, זכר עמלק, ולא יזכר שמו עוד. ביום ההוא יהיה השם אחד, שמו אחד, במהרה בימינו, אמן.